הכירו את נועה. נועה מנהלת לקוחות ביונידרס, עושה דרכה לעבר לקוח פוטנציאלי. עוקפת בדרך מסעית של יונידרס ממש במקרה ומגיעה ללקוח. אורן, סמנכ"ל התפעול, מציע לה קפה. הם עומדים ליד החלון ומשוחחים. אתה רואה את צי המכוניות שלכם, נועה אומרת. כולן חדשות, נקיות ומתוחזקות. אתם מקבלים טיפול שוטף במחיר חודשי עם היגיון כלכלי רב. אבל יותר מהכל, אתם מקבלים שקט. ברור, אומר אורן, איך אפשר אחרת בארגון כמו שלנו? זה מזכיר לי את כאב הראש שהיה לי כשהחזקנו כאן צוות שמטפל ברכבים. אז זהו, נועה אומרת, זה מה שאנחנו עושים, אאוטסורסינג מלא. רק שהפעם לא מדובר בצי הרכב שלכם, אלא בניהול כל צורכי הביגוד לעובדים, על מערכי הכביסה, התחזוקה והלוגיסטיקה הקשורה בכך. יונידרס בשיתוף הלקוח מתחילים בהבנת הצרכים, בחירת הליין העיצובי הדרוש לביגוד עובדים, והכנת תוכנית מפורטת ליישום מערך ניהול הביגוד בארגון. נגיע עליכם לימי מדידות ונוודא שכל עובד יקבל את הבגד שמתאים לו, שנוח לו איתו. הזמנת הביגוד תועבר למפעלי יונידרס ותיוצר בדיוק כמו שרציתם, כמו שמדדנו, כמו שצריך. כל פריט יסומן בברקוד, יישלח לעובדים בחבילה אישית ונתאם איתכם מועד שבועי לאיסוף ביגוד לטיפול. הטיפול כולל כביסה, גיהוץ, תיקונים, החלפות ובקרת איכות קפדנית. בגד שלא עומד בסטנדרט יוחלף מיידית לחדש ללא חיוב נוסף. כשאתם מחליטים לעבוד עם יונידרס, יש לכם על מי לסמוך, ויש לכם מודל עסקי מוכח שעובד בחברות המובילות במשק. התקשרו אלינו עוד היום, נשמח לתאם פגישה. שיהיה לכם יום נעים.